תל אביב, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, כמה כיף לראות אתכם כאן בערב הזה. השיעור הזה הוא מאוד מאוד יקר לי, מאוד מאוד מקודש, מאוד מאוד חשוב. בשיעור הזה אני רוצה שכולנו, מי ימיני פה הגברים ומי שמאלי פה כל הנשים, הצופים בבית, אני רוצה שתיקחו את השיעור הזה באמת לחיים. למה? החיים הראו לי על בשרי ולימדו אותי על בשרם של אחרים אלי, שיש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא לא חס עליו. ואני אומר לכם, כולנו נפלנו בזה. אין פה אחד שלא נפל בזה. אני אומר לכם עליי, כולנו נפלנו בזה. המטרה של השיעור היום, לא ליפול בזה יותר. המטרה של השיעור היום פה, כדי שאנחנו נתחזק בנושא הכי חשוב בשמיים, שזה בעצם כל עניין הארץ. הכי חשוב של הקדוש ברוך הוא, שזה נכבד פה אחד את השני. אני רוצה לומר לכם משהו בשם הרב וסרמן הקדוש, השם ינקום דמו, והוא אומר, אין מידת הדין יכולה לגעת באדם, אין מידת הדין יכולה לשרות על האדם אם הוא היה נקי בין בן אדם לאדם. מידת הדין לא יכולה לגעת בך. אתה לא יכול להיענש ולהינזק. אתה לא יכול. כך אומר הרב וסרמן. מתי אתה לא יכול? כשלא פגעת באף אחד. אם לא פגעת באנשים פה בעולם הזה, אתה תהיה מאושר, עם נחת, יהיה לך הכל מהכל בכל. לא תדע שום נזק. מה התנאי אומר הרב וסרמן? אל תבזה, אל תיגע, אל תעשה רע לשום אדם. ממשיך ואומר, אם אדם טעה בינו לבין קונו, ידע שזה משלם עליו הקדוש ברוך הוא אחרי 120 שנה. שגם יודעים, ביום הכיפורים הקדוש ברוך הוא מוחל על האבונות של בינך לבינו, אבל אינו יכול למחול בין האבונות של ביניכם פה למטה. יום הכיפורים, במצוות של אדם לחברו, אינו מכפר. בן אדם למקום מכפר הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שאתה עובר מולי, ביום הכיפורים תבוא, תתבקש סליחה, אני מוחל. אבל אם פגעת בחבר והוא לא מאכל לך, אני לא יכול להתערב למחול. אם אי פעם אתה עובר נזק בחיים, יש לך איזה נזק שקיבלת, עברת. אם אי פעם אתה מרגיש שנענשת, אם אי פעם אתה מרגיש שקיבלת סתירה מהקדוש ברוך הוא ומכה, אומר הרב אלחנן וסרמן הקדוש, אומר, אל תחשו, אל תחוש, אל תחוש לרגע, שזה משהו אחר מלבד מצווה אחת שעליה עברת. איזה מצווה? אדם לחברו. אתה פגעת בבני אדם. יש מישהו שעכשיו יושב בבית פגוע ממך. יש מישהו שעכשיו בגללך, מישהי עכשיו בוכה. מישהי עכשיו בצער על מה שאמרת ועשית לה. תדעו את זה. זה אומר הרב אלחנן וסרמן. הוא מוסיף ואומר, רבים האנשים אשר נזרים במאכל בהמות, עופות ובהמות. יש הרבה אנשים, אתה שומע אותם, כמה הם נזרים, אני לא אוכל את זה, אם זה לא את זה, אני לא אוכל את זה, לא, זה לא, נבלות וטרפות, נבלוס, טרפוס, אני לא אוכל, מה פתאום, זה אסור, לא אוכלים, מה, בכלל, בכל השנה, ודאי שבתשעת הימים יש שלא אוכלים בשר, כמעט כולם. אומר, אך מה נותן לו לאדם שאינו אוכל בשר בהמה? מה זה נותן לך? שמאידך גיסא, בו בזמן, אוכל בשר בני אדם. מה זה נותן לך? אתה לא אוכל בשר של בהמות. אתה נזר, אתה לא נוגע בבשר, אתה לא נוגע בעופות. אתה לא נוגע בפרה, בכבש, בתלה, אתה לא נוגע, אשריך. אתה לא נוגע בקוקוריק ובתרנגול, אתה לא נוגע. אתה נזר, אתה אומר לא. אני רוצה שחיטה פרטית, או אני לא אוכל בשר בכלל, או אני תשעת הימים, אני לא אוכל בשרי, אני רק חלבי. אבל מה זה שווה בזמן הזה, שאתה לא מגיע בשר בהמה, אתה אוכל בשר של אנשים. מה זה שווה? אומרת התורה, כך אומרת הגמרא, בית שני אלי וקנין אהוב, היו זהירים במצוות מאוד מאוד, ולומדים תורה הרבה. בחורבן הבית השני, שלא תחשבו, היה מלא תורה. כל היום תורה. רק תורה. אבל הייתה בהם אחת פסולה מאוד.
אומרת התורה, ומה הייתה בהם פסולה אחת? מה הייתה בהם פסולה אחת? אומרת התורה שלא כיבדו זה את זה, והיו שונאים זה לזה, ומקנים זה לזה, ולא מכבדים זה את זה. מה זה שווה? כל היום מתנדנד, לומד. תיקון חצות, תיקון חצות, תשתבח שמולד. מה, אתה לא עושה תיקון חצות? לא בוכה לחורבן, יו, אתה לא, יו, נו, מה זה שווה? הוא עושה תיקון חצות. נו, והוא השתבח שמו לעד, מניח רשי ורבנו תם, ובמנחה הוא מנה שימושה רבה, והוא כל היום תפילין על הראש. אבל הוא מוריד לאנשים את הראש בפה שלו. מה זה שווה? זה לא שווה שום דבר. מאיפה לומדים? לא רונן אמר. לא רונן שאולוב אמר. הבית נחרב. על מה? לא על שלא למדו תורה. למדו מלא תורה. כל היום למדו. אבל שזה הגיע לאדם לחברו וכבוד, לא עשו. לא עשו כבוד לאנשים. אומרת הגמרא הקדושה, חוסר כבוד לזולת, זה ערך עליון אצל הקדוש ברוך הוא, שאם אתה נופל בזה, אתה נופל מכל המדרגות. אומרת הגמרא, בואו ראה כמה גדולה כוחה של קדושה. כן, רבי אליעזר שם. אומר, עד כדי שהחריב ביתו. הקדוש ברוך הוא החריב את הבית. תראו, גמרא בגיטין. כל גמרא גיטין זה גמרא של פירוק. גמרא בגיטין זה גמרא של פירוקים. גט בין גבר לאישה, כל פירוק הבית, גירוש ישראל מביתיהם לגלות, כל גמרא גיטין זה גמרא של גירושים. כולם יודעים שג' וט', לא ניכנס עכשיו לעניין של סוד וקבלה. כל גמרא גיטין זה גמרא של גירושים, גמרא של פירוקים. ודעו לכם, הקדושה הכי גדולה בעולם זה הבושה. האדם הכי קדוש בעולם זה אדם ביישן. והאדם שבא לו למות בעולם זה אדם שמביישים אותו בעולם. הכוח הכי גדול בעולם של עם ישראל, במה הוא קדוש? בבושה שלו. בוא תראה כמה גדולה הכוח הזה של הבושה הזו. כמה גדול. אומרת הגמרא, עד כדי שהקדוש ברוך הוא על הבושה מחריב את הבית. מי שמכיר את הגמרא, הקמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים. אני אתן לכם פה ממתק שאני לא יודע כמה יודעים אותו. אבל דו לכם. אומרת הגמרא, בר קמצא, זה שבסופו של דבר בטעות הוזמן במקום הקמצא, אומרת הגמרא, בר קמצא היה עוכר ישראל. היה שונא ישראל. היה מתעב ישראל. עד כדי כך שבר קמצא חכמים חיכו שיצא מהסעודה. אומר הקדוש ברוך הוא, בר קמצא אוכל ישראל? כן. בר קמצא היה ביתוסי. אבל ביישתם אותו. ביזיתם אותו. אם אתם מבזים אותו, ואתם רבנים יכולים לבזות מישהו, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני צריך בית? זה הכוח של הבושה. אתה יכול לבזות מישהו? אתה חושב שמותר לך לבזות מישהו? אתה חושב שמותר לך לבייש מישהו? אתה רוצה להגיע לכוחה של קדושה? דע לך מה עוצמת כוחה של בושה. ככל שאדם יותר נזהר בלבייש, ככה הוא יותר מתקדש. מי הם אנשים קדושים? אנשים שמפחדים לבייש אנשים אחרים. תזכרו את זה. לכן ממשיכה התורה ואומרת, למרות שהיה בר קמצא אוכל ישראל ביתוסי, אומרת הגמרא, למרות זאת, כשראה הקדוש ברוך הוא שמבזים אותו ושותקים, אמר, מי צריך בית? זה לא דרכם של ישראל, של אנשים, של יהודים. אנשים משווים בשולחן. אשתו אמרה איזה משהו, אז הוא... סתמי, סתמי את הפה שלך, סתמי, הטיפשה.
סתמי, הטיפשה. סתמי. ככה מדברים לאישה. בעלה עכשיו עשה איזה משהו בלי כוונה הפיל. איזה ידיים שמאליות יש לך. כל דבר אתה מפיל, הכל נופל לך מהידיים. מתי תיפול גם אתה? אין לך בושה. את יכולה ככה לבייש. הבן שלך בשולחן, לא יודע, בלי כוונה, נפל לו איזה משהו. אני פעם אחרונה ביקש ממך, אני לא מבקש לך יותר, אל תעשה טובה יותר. אתה כל דבר מפיל, אתה עושה נזקים, ילד של נזקים. מאז שנולד אותה, אתה נזק אחד גדול, הלידה שלך הייתה נזק. ככה מדברים לילד. זה כבוד לבני אדם. אני אבא שלו, אז מה, מותר לך לבייש אותו? אני אמא שלה, אני יכולה להגיד מה שאני רוצה. את לא יכולה להגיד מה שאת רוצה. יש לך, צריך להיות לך כבוד לילדה שלך. הילדה שלך זה לא שק חבטות שלך. אתה רוצה לדבר? תדבר. אבל עם כבוד. אתה רוצה להעיר? תעיר. עם כבוד. אתה רוצה לתקן? תתקן. עם כבוד. אתה רוצה לעשות כל פעולה? תעשה אותה עם כבוד. מה שווה שאתה עושה משהו? אבל מישהו בצד, מישהו ממול מתבייש מזה. בא לו למות מזה. לא, אני, מה אני? אני רוצה שילמד איך לבנות. אבל הרסת לו את הנפש. אתה הרסת לו את החיים. מה זה שווה שאתה בונה בזמן שאתה הורס? לכן אומרת הגמרא בברכות, גדול, גדול כבוד הבריות שדוחה לא תעשה שבתורה. כהן גדול. עכשיו מת מצווה בדרך. אומרת הגמרא תתעסק בקבורה שלו. לא, כהן גדול! מה זה כהן גדול? יש פה כבוד של בן אדם. תתעסק בקבורה שלו. תקבור אותו. זה מת מצווה. אומרת הגמרא, ממהר אותו כהן לבית המקדש לעשות מלאכתו ועבודת הקודש שלו בבית המקדש. כהן גדול הוא. אבל ראה בדרך מת מצווה, מתעסק בו וקובר אותו. חופר לו בור וקובר אותו. אבל אני כהן גדול. תראה, עם איזה בגדים אני. תראה איך אני לבוש. תראה איזה בבא. יש לי, אני אסור, אני אסור שאני, מה פתאום? מה זה מה פתאום אומר השם? כבוד הבריאות לפני הכל בעולם. תתעסק בקבורה שלו. זה הכבוד של הבן אדם. ממשיכה הגמרא ואומרת, כך הקדוש ברוך הוא דן את כבודם של בני אדם, ואם על מת הקדוש ברוך הוא לא חס על המת, ודאי שלא חס על החי. אם הקדוש ברוך הוא על המתים, הוא חס עליהם, הוא מרחם עליהם, על החיים לא ירחם. אתה חושב שאתה יכול לדבר עם מישהו לא בגובה העיניים כי אתה מישהו? לא, איתי לא מדברים איתי. אני לא מדברים איתי. אני מה פתאום? אני בשביל להגיע אליי צריך לעבור איזה 17 עוזרים. מה פתאום? אני אפשר לדבר איתי. אני לא אפשר לדבר איתך. אתה לא מרגיש טוב, אני מבין. אתה עייף, אתה אין לך הזמן למשפחה, אני מבין. אבל מה הסיבה שלא מדברים איתך? לא, בשביל להגיע אליי צריך לעבור הרבה אנשים. אני יותר גדול מראש הממשלה, אני יגיעבטן שרוח, יהיה לא מכבד אנשים. אתה לא מרחם על בני אדם. הרמב״ם כותב, דיין, דיין, חייב לכבד כבוד גדול את כל מי שעומד מולו. ולא יקל בעיניו למרות שגדול הוא ודיין הוא. אפילו עומד מולו פושע ועבריין. יהיה מכבדו ומדבר איתו בסבר פנים יפות. אתה דיין, נכון, אתה אב בדין. עומד מולך אדם שהרשיע, תדבר אליו בכבוד. אל תבזה אותו, אל תשפיל אותו.
היום חברי כנסת, הולך לך עם חזה נפוח. מי אתה, יג'וק? תולעת. איזה שחקן, איזה זמר, לא יודע מה אתה. אומרים לך, אפשר תמונה איתך? מה פתאום? איזה תמונה איתי, מה אני? מה אני מהשכונה? אתה לא יכול להתקרב אליי, אתה יכול להתגעת בי. אני קדוש, יתמה, אומר השם, אתה תמה. אם היית קדוש, היית מתחבק, מתנשק עם אותו בחור, היית עושה איתו תמונה, מעלה, מפרסם אותו, היית תומך בו, היית עושה לו טוב בחיים, היית, אתה קדוש, אתה לא קדוש, אתה תמה. אומר הקדוש ברוך הוא, דיין, דן אנשים. דבר איתו כאילו זה, ככה בגובה העיניים, תחבט אותו. כמה הקדוש ברוך הוא חס על אנשים. עד כדי כך שאומרת הגמרא בבא קמא, 10 תנאים מתנה יהושע. אחד מהם זה מת מצווה, קונה מקומו. מה הכוונה? עכשיו יש איזה מקום שיש שם מת מצווה, והוא עכשיו מת בשטח של, בכפר שמריהו, שטח שהולכים לבנות עליו עכשיו ארמונות ובניינים. אומר הקדוש ברוך הוא, שלא תזיז אותו, שם תקבור אותו. לא, אבל זה מיקום יקר, יחסית רבנו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול להזיז, מת מצווה, קונה מקומו. המקום זה מקום שלו. כבוד הבריות, שם הוא יקבר. אבל זה השטח שלי. אתה לא יכול להזיז אותו. למה? כבוד המת, אל תזיז אותו. תעשה לו כבוד. לא תלי נבלתו, קללת אלוהים. תיזהר. אם על המת תיזהר, ודאי שעל החי תיזהר. שלא אתה תמית אותו. מה, אתה בשרי? וואי, כן. מה, אכלת בשר בתשעת הימים? שכחתי, אחי. וואלה, הייתי רעב. לא שמתי אליי, פתחתי את המקרר, היה שם נקני, ככה, ללא גלוטן. השתבח שמו לעד, מה זה, היה פרוסה יפה. מה זה, הייתה נראית טריה. אני ככה, לא שמתי לב, טעמתי. אחר כך אמרתי, אסור לאכול בשר בהם האלה. אז בא לחבר, אמר לו, בוא נשתה איס קפה חלבי. אמר לו, החבר, אמר לו, אני בשרי. אתה בשרי? איך יגועל נפש. אומר למוכר, אומר לו המוכר, שמעת? עם כיפה, בשרי. אתה מבין? היה חתיכת סמרטוט. בסדר, הוא אכל בשר. אבל אתה אכלת את הבשר שלו. אתה ביישת אותו. מה זה שווה? מה זה שווה? מה זה שווה? אומרת התורה, האם המלכת את חברך בנחת רוח? זה מה ששאלו אותך אחרי 120. עשית כבוד לחבר שלך? חיבדת את החברה שלך? שיבחת אותה? אמרו את השם שלה, אמרת אין כמוה מלאך? או שאיך שהזכירו אותה אמרתי, איך, עדיף שלא נדבר עליה. הורדת ממנה. המלכת את חברך בנחת רוח? גרמת לו לשמוח? גרמת לו שהשם שלו יהיה שם טוב בעולם? עשית לו נחת? חיבדת אותו? אם לא אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא שווה כלום. הגר"א הקדוש מווילנה אומר, פעם אחת כתוב, המלכת את חברך בנחת, פעם אחת כתוב, האם המלכת את קונך? ככה כתוב, האם עשית המלכה לקדוש ברוך הוא? אומר הגר"א הקדוש, מה, זה לא טעות? לא אומר הגר"א הקדוש, זה לא טעות. זה אותו דבר. מי שלא ממליך את החבר שלו, לא יכול להמליך את הקדוש ברוך הוא. מי שממליך את החברים שלו, יכול להמליך את הקדוש ברוך הוא. ומי שרוצה להמליך את הקדוש ברוך הוא, שימליך את החברים שלו. שיעשה לחברים שלו כבוד. שיתחיל לתת לאנשים כבוד. הבעל יערות דבש.
מי זה היה? הרב יונתן אייבשיץ. אישי, תקשיב, אהוב שלי. אני לא יודע אם אתה יודע את זה, אתה יודע הכל, הרבה. אני לא יודע אם אתה יודע את זה, אורי, תקשיב. היה לו בן שסרח מדרך התורה. קראו לו דן. שמעתם על זה? ולרב יונתן אייבשיץ הקדוש, היה בן שעזב את דרך התורה. קראו לו דן. והוא מהבושה שעשה לאבא שלו עבר לעיירה אחרת. ויום אחד בעיירה שהוא עבר אליה, היה איזה אדמור, איזה צדיק אחד שחיתן את הבן שלו. כשהוא חיתן את הבן שלו, הגיע לעיירה של הבן של הרב יונתן אייבשיץ. עכשיו, עם כל זה שהוא סרח, הוא שמע שמגיע לפה אדמור. הוא יודע מה הגדולה של תלמידי חכמים. אמר שיבוא לפה עם הבן שלו, כאילו עם החתן, ואני אארח אותו בבית שלי. הוא שמע שהוא מתארח אצל מי? אצל הבן של הרב יונתן אייבשיץ. שמח. לפני שהוא נכנס אליו הביתה, הוא שמע שהבן הזה הוא לא איזה בן צדיק של הרב אייבשיץ, זה בן שסרח, יעני עזב את הדרך. והשולחן היה מלא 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 באוכל. מלא מלא מלא. לפני שהוא נכנס אמר, מה, סרח מהדרך? סרח. אמר לו אותו אדמור צדיק, בא עם הבן שלו. אמר לו, עם כל הכבוד אליך, שאתה הבן של הרב יונתן אייבשיץ, אם אתה לא הולך בדרך אביך, איך אני אוכל מאכל בביתך? איך אני אוכל באוכל צורה הבית? איך? כופר אתה. אתה עזבת דרך אבא. אתה עזבת דרך סבא. אמר לו, מאכלים רבים ותענוגים רבים שמתי לך בשולחני. אמר לו, אמר לו, דע לך, לא יכול אני לאכול משולחן של רשע כמוך. אתה רשע, אתה עזבת דרך אבא שלך. אומרים רבותינו, והיה דן בן יונתן יושב ובוכה. אז עזבתי, אז מה, אבל חיבאתי אותך. מספרים רבותינו שבאותה שנה, באותה שנה, באותה שנה, באותו יום, באותו יום, שנה אחרי, האדמור והבן שלו הלכו במיטה משונה. את האדמור, הבן שלך חתן, אתם קדושים, אבל אתם ביישתם מישהו. אתם ביישתם בן אדם שרצה להאכיל אתכם ולהשקוט אתכם. הוא לא שם לכם לא כשר. הוא פשוט עזב את הדרך, אז מה, מותר לבזות אותו? ככה? אוי למי שמבזה אדם. אז הוא קצת ירד מהדרך. אז בחורה הייתה חרדיה וירדה מהדרך. אז מה, צריך לבזות אותה? אז אחותך קצת ירדה מהדרך. אז אתה פוסל אותה? אז האח שלך קצת עזב את דרך המלך. הוא קצת נטש. הוא קצת שינה והשתנה. אז זהו, תמה מתומה? הוא נבלס? יא נבלה אתה שכמוך? אז בן אדם עזב, הוא לא הולך בדרך הישר. הוא נטש, הוא יצר הרע גדול עליו. אז הוא אומר, לא מכבד אותו יותר? כמה רבותינו חסו, חסו על כבוד בני אדם. אני לא מזמן איזה רב סיפר שהוא היה בבית כנסת, הוא היה, הוא לא אחר, הוא בעיניים שלו הוא ראה. יום הכיפורים, הגבאי לא מחר כהן לוי, לא מחר. אמר, מה, יש פה לוי אחד, אורח כבוד, אני אתן לו לעלות. לא נראה לי שיש פה עוד לוויים. יעלה הלוי, עולה הלוי, עולה בחור בן 60. אז אומר הגבאי, יעלה הלוי פלוני אלמוני. הוא בן ה-60. יום הכיפורים. אמר הגבאי, אמר לגבאי, לא הבנתי. מי שמחה לעלות את מי שאתה רוצה? אני לוי פה קבוע, אני עולה. אמר לו, מחילה צדיק, אני אמרתי שהוא עולה, אורח כבוד.
שנים לא היה בבית כנסת שלנו, נכבד אותו. אמר לו, אתה תכבד אותו על חשבוני, ימח שמך. שם ישרוף אותך. מי שמך? יא בן של בכיפור. אני הלוי, אני עולה! אמר לו, אני אמרתי לך שהוא עולה. הוא לא יעלה רז בן אמו ורז בן זמר, כקליפ, יום כיפורים. הגבאי כולו נהיה, הרב הזה מספר, באתי לגבאי, תפסתי את הגבאי, אמרתי לו, תקשיב, אם אתה עונה לו, אני ואתה סיימנו. אמר לו, תראה מה הוא עושה לי, הוא מבייש אותי. כבר 3 דקות מקלל אותי, יום כיפור. אמר לו, תקשיב, יש לך בת בת 30 פלוס, לא נשואה, רווקה, אנחנו כל יום מתפללים עליה. פותחים ספר תורה שני, חמישי, שבת, כל יום מבקשים עליה שידוך, זיווג הגון. תקשיב, תשתוק, תראה ניסים. קבל את הביזיונות באהבה. מספר הרב ומעיד. באותה שנה, הגבאי חיתן את הבת שלו. ובאותה שנה הרב הספיד את הבחור בן 60, שקיבל מחלה ארורת טורבו. ותוך חודשים הלך מהמחלה, הוא הספיד אותו בהלוויה. מה חשבת? מה, אלי וקנין, מה חשבת? מה, בעל ענה לה לבזות אנשים? חלה? מה, לא, אני... רבותיי, לא יהיה קל בעינינו לבייש בני אדם, אומר הרב אלחנן וסרמן. אדם לחברו זה לא מים, זה לא משחק, זה אש. זה להישרף. זה לזרוק את עצמך לכבשן האש. דוחה לא תעשה שבתורה כתוב. הייתה ברח, איזה סיפור זה, אני... זה... זה תשובה של יביע עומר, זה תשובה של הרב עובדיה יוסף. איזה שאלה ותשובה, איזה... איזה גאונות זו, איזה גאונות זו. אך, בואו תשמעו, נשים יקרות, נשות ישראל היקרות, בואו תשמעו. הייתה בחורה אחת התחזקה, שנה. שנה התחזקה, חיזוקים, מתחזקת. הייתה לה דעה כזאת, השתנתה, אחרי חודש השתנתה. בשנה הפכה את אורה לגמרי. אחרי שנה התחילה לעשות את השידוכים, באה לאיזה רב, התחיל להכיר לה את זה, הוציא אותה לאיזה שידוך, יצא לשידוך, יצא עם איזה בחור לשידוך, מה זה שידוך? בול אחד על אחד פלומבה. שאל אותה בשידוך השלישי, אמר לה, אני יש לי שאלה אלייך, מכילה שאני שואל, זה כבר מתחיל להתחבר כמו פאזל. את שמורה? סליחה שאני שואל אותך. את שמורה? אני רוצה לדעת, תגידי לי, לא, חס שלום, אם כן או לא, לא ישנה, לדעת, את שמורה, אני לא רוצה לשאול אותך שאלות כאלה וזה, אבל אני רוצה לדעת, הרב התיר לי לשאול אותך בצורה ביני לבינך, את שמורה? אם הבושה אמרה לו, ברור, מה, ברור שכן. אמר לה, בסדר, זהו. התחתנו, ברוך השם. התעברה, נולד לבן. נכנס לה פתאום, היא התחזקה בשנה הזו גם עוד יותר, כבר 2.5 כאילו, אחרי כל התשובה והכל והחתונה והלידה. 2.5 זאת נהייתה אדמורית, התקדשה, אש לתורה, אהבת השם, לא מוכנה, חס שלום, אפילו לא, אין ספק ברכות, אין לא סבל ולא סבלים, כלום, אני, אין קולות ואין הקלות, כלום, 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 אני באשם. ופתאום היא יודעת עם עצמה שהיא לא שמורה, היא יודעת שלא מזמן, 3-4 שנים אחורה, היא עשתה הפלה. ואם היא עשתה הפלה, אי אפשר לברך על הילד, פדיון הבן. מה היא עושה? אבא הולך לברך על הפדיון, ברכה לבטלה. הפנתה שאלה למרן הרב עובדיה. מרן הרב עובדיה ראה את השאלה והתחיל לבכות. כתב לה בתשובה, ביתי יקרה, תעשו פדיון הבן עם כל הכוונות והברכה, לברך על פדיון הבן. הגם שזה לא פטר רחם,
והגם שזה ברכה לבטלה, אוי לנו אם נבייש אותך. אוי לנו אם תתביישי. כל התורה הזו לפח. ודי לך ביתי שמשמיים מחול לך בשאלה הזאת, אפילו מרוב ששאלת והתכוונת, מחול לך על, על ההפלה שניתה, עשית בין בכוונה, בין לא... תראה מה שאלת. לבייש אותך? בחיים לא. שיברך. אל תגידי לו כלום. אלי וקנין, אתה מבין מה זה? אומר השם, הכל אני מוכן. דבר אחד אני לא מוכן, אל תבייש אנשים. אתם יודעים, מנהג האשכנזים, מנהג האשכנזים זה מעלים לתורה ביעמוד פלוני בן פלוני, סתם דוגמה, יעקב בן רחל, יצחק בן אברהם, כן? ככה מנהג האשכנזים, ככה הם מעלים לתורה. ויום אחד, יום אחד היה צום, צום. ובצום, להלכה, כן? את מי מעלים בצום? רק את מי? מי שצם. והגבאי אמר יעלה לתורה יעקב בן אברהם, וישב בקהל בחור בשם יעקב בן אברהם, עלה. וכולם ידעו שהוא לא צם. העלו אותו או לא העלו אותו? העלו אותו? למה אסור להוריד? למה אסור להוריד? אבל רק מי שהתענה מעלים ביום צום. אומר הרב אלישיב, ספק ברכה לבטלה. אבל מה לא ספק? שזה יבייש אותו. שיעלה. מה תגיד לו? אתה בעצם לא צם. כולם צריכים לדעת שהוא לא צם? ביישת אותו? אין לכם חלק לעולם הבא ואתם צמים בתשעה באב. ביום הכיפורים וביישתם? לא יעזור לכם כל הכיפור שלכם. תתביישו לכם, אתם ביישתם. יש פה מי שלא רוצה עולם הבא? עולם הבא זה עולם הזה, רק בלי רע, בלי דיין האמת, בלי דינים, הטוב והאמיתי, זה עולם הזה, עולם הזה, זה, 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 כאן. בלי שום רע. באו רבותינו, באו לרבי יוחנן בן זכאי לפני מותו, וכשחלם, אמרו לו רבנו, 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 אך למדנו אורחות חיים. תן לנו לדעת איך לחיות נכון. תן לנו לדעת מה הדרך הנכונה להיות שלם, נחת, עשיר, שלווה. תן לנו את הסוד של החיים לפני שאתה נפטר רבנו. אמר להם שלוש מילים. היזהרו בכבוד חברכם. זהו. לא תיזהרו שלא ייפול לך התפילין חס ושלום. איך אנשים, וואי נפל לו התפילין, יו אני מת, בא לי למות, אולי פסולות, אולי אני פסול. לא ייזהרו בטלית, בציציות, בפתיל, לא, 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 זה להיזהר בלי קשר צריך. אבל במה תקפידו? רוצים נחת שלווה? רוצים בלי תקלות? אמר להם שלוש מילים. היזהרו בכבוד חברכם. צייר בכבוד של החבר שלך. אל תבייש אותו. אל תבייש אותו. תן לו כבוד. תגיד לו שלום. שיום כאלה חוזרים בתשובה, לא אומר שלום. אצלו תשעה באב כל השנה. הוא לא מקדים, לא אומר שלום. לא אומר, אני לא אומר שלום לאדם תמה. מי אתה בכלל? מי אתה יתמה מתומה, יקת משוגעת? מי אתה יכולני, המשובש, ישיבושה בשיבושי, ישיבוש? מי אתה ימשובש? לא, פה מתפללים רק אנש. מי זה אנש? אנשי שלומנו! ואם אני לא משלומכם, אז אתה לא איש, הוא אומר לך. אתה לא מתבייש, יא משוגע, יא קט. אתה בטח מקט של סוטים, יא סוטה. אתה בטח מאלה שלא עושים ככה, אבל דוחפים יד לתחתון של איזה ילד, יא סוטה. איכס עליך. אם יש מישהו שרבותינו פחדו, זה מנשים שלא מפחדים לבייש. זכרו את זה תמיד. רבותינו ממי פחדו? ממי שלא מפחד לבייש.
אתה לא מפחד לבייש? רבותינו פחדו ממך ביותר, אתה אש. מי שלא מפחד לבייש, ידעו שהוא אש. הוא הכי מסוכן. תזכרו את זה. יש לנו משנה באבות. הם אמרו שלושה דברים. רק שלושה דברים הם אמרו? לא אומרת המשנה. הם אמרו הרבה. אבל הם אמרו שלושה עיקרים. הם דיברו על מידות ודרך ארץ. ומה הם דיברו ביותר? יהיה כבוד חברך חביב עליך כשלך. הכבוד של החבר שלך יהיה חביב עליך כמו שחביב עליך הכבוד שלך. אתה אוהב שפוגעים בך? לא. אתה אוהב שמביישים אותך? לא. אז למה אתה לא נזהר בכבוד של אחר? מה שאתה לא רוצה שיעשו לך, אל תעשה לאחרים. דע לך שנא לחברך, לא תעביד. מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. זה כל התורה. תנא דבי אליהו כותב, תהיו עוזרים אחד לשני, תשמעו אחד לשני, תתייחסו אחד לשני, תעשו כבוד אחד לשני, תתייחסו יפה אחד לשני. אומר תנא דבי אליהו, אמר השם לישראל, מה אני מבקש ממכם בניי? יש דרגה גבוהה, שתהיו אוהבים זה את זה. יש דרגה פרוטה, אבל הכי פרוטה. אין מתחת לזה, לא לבדת מזה. שתהיו מכבדים זה את זה. זה דרגה פרוטה. תעשו כבוד אחד לשני. משם רק תעלו, מתחת לכבוד אחד לשני, אתם בדרגה שאיבדתם להיות אנושיים, אתם כבר לא בני אדם. משה רבנו, הוא מלמד את כולנו, אנחנו מדברים לאנשים. אומרת התורה, גם שמשה העיר, העיר בנחת, העיר ברמז, התחיל בדרך יפה, התחיל ביופי, ושתבח שמו לעד, אמר להם, קודם כל איך אמר להם, על המקומות שהם חטאו, הביא להם את זה יפה, ואז נתן להם בראש בצורה יפה. אומר הילקוט שמעוני, אומר, אמר משה, אם אומר במפורש, תראו מה אומר, זה לא אני, אז שלום, זה הילקוט שמעוני כותב. הוא כותב, שמשה רבנו מה אמר? אמר, אם אני אומר להם במפורש על החטאים שלהם, אני מלבין פניהם ולא יהיה לי, לעצמו אמר, חלק לעולם הבא. מי אומר? אדון הנביאים. משה שתורתו האמת. צריך להגיד לך שאתה טעית, אבל יש דרך. הרוף שלי, תקשיב. היית בתל אביב. היית באיזה בר, היית באיזה מקום, לא ראוי לך, לא מתאים לך חיים שלי. הנשמה שלך ואתה שם זה לא, אתה יודע איזה עונש תשלם על זה? אתה יודע איזה שהיית איזה צער, עשת לשכינה? איך אמר להם את זה? נזהר בלהלבין פניהם. אמר, שמה אני מאבד את העולם הבא שלי, מי משה רבנו? ויש פה היום אנשים, לא רואים בעיניים, אומרים מה שהם רוצים, זורקים מילים באוויר, לא משנה מה. תוקפים, כללים, מבזים, משפילים, מקליטים, משמיצים, מכפישים, משקרים. אין להם אלוקים, יש להם כיפה. אין להם אלוקים. אין להם השם יתברך. היית בבר? מי שלך לבר שימות, שיסטרף. תירגע. תירגע, יא סטלן, תירגע, יא עושה ג'וינטים בסנטר, תירגע. תירגע, יא חשישניק, תירגע. יא משובש, תירגע, תירגע. יש פה אנשים מולך. יא נרקומן של כבוד, תירגע. יא גאוותן, תירגע. יא שרוח סוטה, תירגע. יש דרך לדבר עם בני אדם. שלט, בזהירות, בכבוד, תירגע. משה רבנו פחד על העולם הבא שלו, אתה לא מפחד? אחרי השיעור הזה אני אומר את זה לעצמי, אני מתחיל לפחד. מי פה לא מכיר את חוני המעגל, ירים יד? לא מכירה את חוני המעגל? לא מכירה. מי עוד פה לא מכירה את חוני המעגל?
אני רואה 1, 2, 3, 4, 5, אני מלא והבלה. חבר'ה, חוני המעגל, לא מכירים? יודעים איפה זה חצור גלילית? חצור גלילית. חצור, אחרי ראש פינה. יש אליפלת, ראש פינה, חצור, ואחרי זה כל ההמשך מושבים, למעלה דישון, ועלה ועלה, נחמיה, קריית שמונה. מטולה, חיזבאללה. בסדר? הלכתי אתכם ככה לקו. בחצור קבור חוני המעגל, גמרא בתענית ועוד. מי זה היה חוני המעגל? מי שהיה עושה עיגול ואמר עד שלא תרד הגשם ולא יהיה ברכה וזה וכו', לא משנה. זה לא שיעור על חוני המעגל, רק מה השיעור? חוני המעגל אומר את הגמרא, נרדם ל-70 שנה. אחרי 70 שנה, זה סודות גדולים בקבלה, לא ניכנס לזה עכשיו בשיעור הזה. אחרי 70, יש פה אנשים, איך אמר לי מישהו, סיפרתי קצת, הייתי בישיבה גדולה לפני איזה בקורונה. אני לא אשכח את זה, זה היה מחיצות כאלה בגלל הקורונה עם כל מיני, אז דרשתי להם דרשה על חוני המעגל. אז איזה חבר, אמר שם לחבר, אמר לי, וואלה גם פלוני הראשון, רבנו, הוא בן 20, בן 19, בן 18, הוא ישן לפחות 10 שנים. מהחיים, חצי חיים יושן, שאנשים אוהבים לישון. זה לא הסיבה שחוני ישן 70 שנה, בסדר? חוני המעגל ישן 70 שנה רצוף. אחרי 70 שנה בא לבית שלא דפק בדלת. מי? חוני. לך חוני. לך, לך ישר מנשה, לך. מי? זה חוני. אתה צריך כדור אשפוז יום. טוב, אמר, טוב, פה לא מקבלים אותי, לא מבינים. לאיפה הלך? הלך לבית המדרש, אומרת הגמרא. נכנס לבית המדרש, פתאום הוא שומע את הדרשן, מה אומר? וחוני המעגל זכותו תגן עלינו, הוא אמר. אמר לו, אני חוני. אמר לו, חוני, סע הביתה, סע. אמר לו, אני חוני. אמר לו, תצא, מה אתה? איזה חוני אתה? אתה אומר, חוני, 70 שנה אחורה זה חוני. אמר לו, אני חוני. אמר לו, תעוף. אומרת הגמרא, יצא חוני המעגל ואמר לקדוש ברוך הוא, אבא. אמר לו, אבא, מעדיף אני במותי מאשר בחרפי. אני מעדיף את המוות שלי מאשר שיחריפו אותי. אומרת הגמרא, נתן נשמתו. למה? אני מרגיש בושה. אני מתבייש. אני אומר להם שזה אני, הם אומרים שזה לא אתה. מה אני צריך את החיים האלה? בושה הורגת אנשים. אנשים מבושה מתאבדים. אתה תמיד תדאג בחיים. שבחיים אף אחד לא מתאבד, לא מתבייש, לא נהיה לבן, לא בא לו למות בגללך. זהו, זה השיעור. לא יודע מה עושים לך, מה אומרים עליך, מה מכפישים אותך. אני רוצה להגיד לכם, אני בתור אחד שלא פעם בחיים עברתי והתביישתי ובישו וביזו ואמרו, וזה אחד הדברים הקשים ביותר בעולם, שמבזים אותך, שמביישים אותך, שמלבינים אותך, שמשקרים עליך, שממציאים עליך דברים שההפך הוא הנכון. אתה מרגיש כזו בושה, אתה אומר, מלא זה היה נכון, מלא, אבל זה לא נכון. זה אפילו לא גרם נכון. זה לא אין אשן בלי אש. זה יש את האשן ואין שם בכלל אש. זה סתם אשן. אתה מרגיש? אני אומר לכם, אל תהיו בצד של מביישים. אני לא מזמן הייתי בסיטואציה שמישהי באה ואמרה לי, מה שאתה אמרת, בייש אותי. עכשיו לא עשיתי חשבון, זה היה נכון מה שאמרתי. או לא נכון מה שאמרתי. לא עשית את החשבון הזה. לא עשית את החשבון הזה. ברגע שהבנתי שאני ביישתי, אני ביקשתי ממנה סליחה. אני אמרתי לה, תקשיבי גברת, אני מבקש סליחה. אני מבקש מחילה. תסלחי לי, הטעו אותי, שיקרו אותי, אמרתי מה שאמרתי, אני מבקש מחילה. לראות אותך מבוישת, תגידי בגללך, יש לי אמא, אם מישהו יבייש אותך, גמר את הסיפור.
צודק, לא צודק, לא נכנסתי. אין צודק ולא צודק בלהתבייש, בלבייש. את מתביישת, אני מבקש סליחה. תסלחי לי, תגידי שאת סולחת, צלחה לי. זהו. הלאה, מה שיש, יש. אני בצד הזה של לבייש לא רוצה להיות. החזון איש, אמרו לו, מה השאיפה שלך בחיים אחרי 120? אמר להם לצאת מהעולם הזה, בזה שאף אחד לא יתבייש בגללי, ואף אחד לא יתבזה בגללי. שכבוד האדם היה במעלה טראם וניסה אצלי. שלא ביישתי אף אחד. ואם ביישתי, אני אבקש סליחה. סיפר איזה ראש ישיבה אחד, התלמיד של ראש ישיבה. ענת, תקשיבי צדיקה ענת. תלמיד אחד אומר, אני הייתי בזמן רופף. כבר רציתי לצאת מהדת. רציתי לצאת מהדת, זהו, לא, כבר לא היה לי כוח לדת, לא היה לי כוח. הרגשתי כבד, כל החברים הולכים עם בחורות וזה. גם אני רציתי לצאת עם בחורות, רציתי לפרוק כל. אבל אז אמרתי, אבא שלי, הוא שומר עליי, ואמרתי, מה אני עושה? לא התריע בפני אף אחד, ברח לאן, נסע למירון. היה 3 ימים במירון. אחרי 3 ימים במירון חזר לישיבה. הרב קרא לו, ראש הישיבה קרא לו שם. אמר לו, תגיד לי, נראה לך הגיוני? שאתה תצא מכאן בלי להתריע? אתה חושב שלא דאגנו לך? אמר לו, מחילה רבנו. אמר לו, רוצה אני לדעת איפה היית? אמור לי! אמר לו, הרב, הרגשתי רפיון, הרגשתי חולשה. הרגשתי קשה בנפש. הייתי חייב מנוחה. מה עשית? אמר לו, נסעתי 3 ימים, שמתי את הראש בקברי צדיקים, הזכרתי איזה בית, נחתי 3 ימים, חזרתי. הרב, מה שהעונש שלי יהיה, אני מוכן לקבל את העונש. תעיפו אותי, תעיפו אותי. מה שהעונש יהיה, אני אקבל את העונש. אמר לו, עונש אחד אני אתן לך. רק אחד. זה לא עונש, זה בקשה. אמר לו, מה? שפעם הבא שאתה נוסע 3 ימים לנוח, קח אותי איתך. גם אני רוצה לנוח קצת. אל תלך לבד. היום הוא אחד מרבני גדולי הדור. פוסק הלכה בישראל, פוסק דמים. למה? לא בייש אותו. חיבט אותו. הבין אותו. הכיל אותו. זו דרכה של תורה. אני סיפרתי את הסיפור בתל אביב. על רבי פנחס בן יאיר, עם חלוק ממך, סיפרתי את הסיפור הזה. אומרת הגמרא שהוא לא היה לבד, אלי, היו איתו תלמידים. אמרו לו, טוב, אתה תעבור. גם אנחנו יכולים לעבור? גם אנחנו יכולים לחצות על ההר הזה? אמר להם, בתנאי, שמי שרוצה לעבור את הנהר, יעבור בתנאי שיודע שלעולם לא הקל בכבודו של אדם בישראל. אתה רוצה לעבור את הנהר? אפילו יעלה גדותיו הוא סכנה. רוצה לעבור אותו לשלום? בשלום? בתנאי אחד. לא הקלת בכבוד חברך אף פעם? לא היה לך קל לפגוע? שקלת תמיד את המילים? אתה נזהרת בכבודו של אחר? אם אתה כזה, תעבור. אתה לא כזה, תישאר. שמה תתבע. כי הקדוש ברוך הוא יטביע אותך. כי הקדוש ברוך הוא תובע כל מי שמבייש חברו. תזכרו את זה. לכן אמר דוד המלך, ושם דרך הרינו ביש אלוהים, אדם ששם ליבו בדרך לזולת, אתה שם, אתה רוצה יש האלוהים? אתה רוצה ישועות מהשם? אתה רוצה ישועות? אתה רוצה לראות דרך טובה עם ישועות? אומר השם, שים את הלב לבני אדם. שים להם את הלב, תראה ישועות. ככה רואים ישועה. רבי ברוך מקוסוב, מצפת, סיים בזה. תראו מה הוא כותב בספרו. אומר אלי, יש נזהרים וחרדים מאוד מחשש אכילת תולעת. איך הוא נזהר. הוא נזהר בשקצים ורמסים. צריך להיזהר. אבל אוי ואבוי תולעת, איך הוא נזהר?
אומר, ממשיך, אולם לא נזהרים מלדרוך על אנשים חיים ולבלוע אנשים חיים ולמצוא צדמם בחיים. מזה הם לא נזהרים. מדם התולעת הוא נזהר, אבל למצוץ את הדם של חבר שלו אין צורך להיזהר. איזה דם מותר? אחרי השיעור הזה, אחרי השעה המתוקה פה, אני לא מבקש הרבה. היזהרו בכבוד חברכם. אני אומר על עצמי, בלי נדר מקבל על עצמי, בעזרת השם יתברך, אני אשתדל מאוד בעניין של אדם לחברו, מאוד מאוד. יש לי ילדים, יש לי הורים שאני אוהב, יש לי אנשים הרבה שאני אוהב, מאוד קרובים אליי. מי שרוצה שהסביבה שלו תישמר, שישמור על הסביבה שעומד מולו. שישמור על הבנים של השם. שישמור על בני אדם. כי תזכרו, פגיעה באנשים תמיד חוזרת בחיים. בחיים. לא שם, פה. בינינו לבינו, אחרי 120. בינינו לבין עצמנו, בתוך 120. אלי וקנין, שם ישמור אותך. שם ישמח אותך. שהשיעור הזה יהיה להצלחתך. תודה לרב ששמע אותי, המתוק פה. שם יברך אותך רבנו. בן מפיק מרגליות, בן פורת יוסף. תמשיך להגדיל תורה ולהדירה. ייתן לך השם כלבבך הטוב וכל עצתך ימלא. תמשיך להרביץ תורה, מחיל אל חיל תלך אמן ואמן. ברוך תהיה. השיעור הזה מוקדש כולו להצלחת משפחת וקנין, בפרט אלי המתוק שהזמין אותי לכאן. שהשיעור הזה יהיה לרפואת דוד כהן בן טלי, ולרפואת שירה שרה, חנה בת מלי מאיה, ולרפואת הלל בן אני בלי משקפיים, אני לא עולה את זה. לרפואת בטי בת טובה, לרפואת חיה בת קרמלה, לרפואת אליהו בן חווה, לרפואת נחמה בת שושנה, לרפואת ים בן יפה, לרפואת דוד בן מזל, ולרפואת יצחק בן רחל, ולרפואת יוסף בן כנרת, ולרפואת מזל בת רבקה, ולרפואת מוריס משה בן רחל. והשיעור הזה כולו גם מוקדש להצלחה רבה של התורמת שתרמה פה את הצילום והעריכה, הוסיף את התוספת של השיעור הזה היום, ליאת בת שרה למשפחת צמח, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותה לחזור בתשובה שלמה, תשובה מתוך שמחה ואהבה ונחת גדול, אמן ואמן. השיעור הזה מוקדש גם ללידה קלה של הבת שלי, סופיה, בת רונן וקרן, לידה קלה של גבריאל שקד, בת גלי, אופיר, בת לילך, שהקדוש ברוך הוא יברך אותם ללידה קלה, כתרנגולת, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע לפני שנצא מכאן, רגע לפני שאנחנו הולכים מכאן לבית, אני רוצה שתקחו את השיעור הזה במשקל עצום. בנות, התחזקנו קצת מהשיעור? התחזקנו? כן? אחים שלי, התחזקנו קצת? יופי. רבותיי, נלך מפה. מה אלי אהוב שלי? שלי. אני יכול להגיד משהו עליך? אני אגיד משהו עלייך גם. אני הכרתי אותך בשיעור שהכין סן, ארגן סן. ואז את סיפרתי שאת והבן שלך לא מדברים, וזה כאב לי. ואמר לפני 3 שנים,
ואמרתי לך, איך אני יכול לעזור? אמרת לי, רק אתה יכול לעזור. אמרתי לך, איך אני יכול לעזור? אמרת לי, הוא אוהב אותך מאוד מאוד מאוד, תדבר איתו. אמרתי לך, בסדר. האמת שדיברתי איתו, גיליתי, מעבר לזה שהוא אוהב אותי, כמה לב יש לו, כמה אהבת השם יש לו, כמה אהבה יש לו לבני אדם, ולא פחות להורים שלו, אלייך, לאבא. ואמרתי לו, אלי, אמרתי לו משפט אחד, בחיים הכל קורה בין הורים לילדים, הכל יכול לקרות, קורה. אבל שלא נתעורר שהם כבר לא כאן. קורה, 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 אני מבין אותך, קורה. לא כל ההורים מושלמים, לא כל הילדים מושלמים. גם ההורים עושים טעויות, גם הילדים טועים, קורה. אנחנו לא מושלמים, אם היינו מושלמים, לא היינו כאן. אבל דבר אחד אמרתי לו, אל תלך עם זה. שאם מחר הם לא היו כאן, אתה תצטער שלא היית שם. הוא שמע אותי, לא הלחצתי אותו, אמרתי לו, אלי, כפר עליך, יש לך לב זהב, כפר עליך. יותר מזה, מרוב שיש לך לב זהב, קח את הטלפון שלי, מה שאתה צריך ממני, דבר איתי רק על הלב הטוב שלך. אני לא אוהב סתם אנשים, אני אוהב אנשים טובים. אני מכיר הרבה אנשים, אבל אוהב טובים. מה זה טובים? לב טוב. הוא כפר עליו, יש לו לב טוב. אני אוהב אותו אהבה גדולה. לב, לב, כולו לב. אני שמח בך. שמחת אותי עם הבשורה הזאת. שתמיד תעשה, שתמיד תעשה עם אמא, תן לה כבוד, אהבה, שהשם יזכה אותך לשלום בית אדיר. שיהיה לך בעזרת השם שמחה והצלחה, נחת ורווחה ושלווה ואושר גדול. והשם ייתן לך כמו הלב הגדול שלך, וכל הצלחה ימלא אמן ואמן. אני אוהב אותך. קהל קדוש, שלושה דברים. דבר ראשון, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, מספר להזמנת שיעורים, 052-977-1033. אני אחזור להזמנת שיעורים, המספר 052-977-1033. תל אביב, יש לי לא מעט שיעורים באזור שלכם, בכל אזור. אני כל יום, שלשום הייתי במודיעין, ראשון לציון ונחלת יהודה. אתמול הייתי במושב עוצם, שדה דוד ובית שקמה. היום הייתי ראש העין ועכשיו אצלכם. שבוע הבא אני בית שען, קריות, גדרה, ביאליק, איפה לא. מי שרוצה לדעת מתי אני נמצא בעיר שלו, בסביבה שלו, שישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר להזמנות, להצטרפות, להתכונים, 050-63-222-63. קהל קדוש, תודה רבה שהייתם ושמעתם אותי. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.